בלב ירושלים, על יד הכותל המערבי, ממוקם מרכז המבקרים, איש ישראל. במרכז מבקרים מדי שנה עשרות אלפי משתתפים מרחבי הארץ. משפחות, חברות, חיילים, בני נוער ותלמידי תיכון, בכל הגילאים ומכל רקע חברתי, שבאים ליהנות ממגוון תוכניות, סדנאות טכנולוגיות ומופעים מוזיקליים. איש ישראל מבססת פעם אחר פעם את מעמדה כמרכז לתיירות ערכית, מורשת ותרבות, באמצעות תוכניות סביב חגי ומועדי ישראל, פרויקטים לבני ובנות מצווה, ימי עיון והשתלמות למורים וימי העשרה לכוחות הביטחון. איש ישראל מזמינה אתכם לחוויה ייחודית ומחברת באווירה הקסומה של ירושלים העתיקה.